טוב, אנחנו נלמד היום את מזמור ע"ג בתהילים. זה מזמור שנכנס לתוך קטגוריה שמכנים אותה בלימוד מזמורים או פרקים בכלל בתנ"ך שעוסקים בתורת הגמול, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אני כבר אומרת שאנחנו לא כל כך נתייחס לסוגיה הזאת, זאת אומרת, ברמה הפילוסופית, ברמה המחשבתית, זאת אומרת, איך בדיוק, כן, מה המקום שלה, יותר באמת הראייה של המחבר המזמור, של המשורר, לגבי הנקודה הזאת, ומבחינת המזמור עצמו, הוא בנוי בצורה, ככה יש לו מבנה די מסודר, ולמבנה יש מתוך המבנה אפשר להגיע לכמה משמעויות, אז נקרא ותוך כדי זה גם נראה את החלוקה. החלוקה הזאת היא חלוקה שגם ראיתי של דוקטור נאוה כהן במה שמופיע ברשת במתן על הפרק. אז המזמור מתחיל ככה, והשני הפסוקים הראשונים הם בגדר כותרת והקדמה. מזמור לאסף, אך טוב לישראל, אלוקים לברי לבב, ואני כמעט נטיו רגלי, כעין שופכו אשוריי. זה המקום שאמרנו, הכותרת וההקדמה. עכשיו אנחנו נכנסים לחלק הראשון, שבאמת הכותרת שלו זה העניין של הרשעים שטוב להם, והצדיקים שרע להם, ובתוך החלק הזה, החלק הראשון, הוא התנהגות הרשעים וגמולם. כי קינאתי בעוללים, שלום רשעים אראה, כי אין חרצובות למותם ובריא אינם. בעמל אנוש אינמו, ועם אדם לא ינוגעו, לכן על כת מוגעבה יעטוף שיט חמס לנו. יצא מחלב אינמו, עברו מזכרת לבד, ימיקו וידברו ברע. עושק ממרום ידברו. שתו בשמיים פיהם ושונם תהלך בארץ, לכן ישוב עמו הלום ומי מלא ימצאו עמו, ואמרו איכה ידע אל ויש דעה בעליון. הנה אלה רשעים ושווה עולם השיגו חיל. אז עד כאן זה החלק הזה, ובתוך החלק הראשון יש גם חלק של המחבר, המשורר מדבר על עצמו, מדבר על מה הוא עובר ביחס לזה, ואז הוא אומר על עצמו, אך ריק זיכיתי לבבי, ורחץ בניקיון כפיי, והנה הוא נגוע כל היום ותוכחתי לבקרים. אם אמרתי הספק חמו, הנה דור בניך בגדתי, והחשבה לדעת זאת עמלו בעיניי. עד אבוא אל מקדשי אל, אבינה לאחריתם. עכשיו נכנסים לחלק השני, שזה ההפך, זה לראות את הגמול הרע של הרשעים ואת השכר של הצדיקים או את הגורל הטוב שלהם. אז בהתחלה גורל הרשעים זה אך בחלקות תושיט לעמו, הפלתם למשועות. כוונה, הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר גורם לרשעים למשועות, לדבר רע, לישועה. איך היו לשמה כחירה ואסף אותם ומן בלהות. כחלום מהקיץ, השם בעיר צלמם תבזף. ועכשיו הוא עצמו מדבר על עצמו שוב, תיאור של הבעל המזמור, כי התחמץ לבבי וכליותי אשתונן, ואני וער ולא ידע, בהמות הייתי עמך. ואני תמיד עמך, אחזת ביד ימיני, בעצתך תנחני, ואחר כבוד תיקחני. מי לי בשמיים, ועמך לא חפצתי בארץ. כלה שהיו לבבי צור לבבי וחלקי אלוקים לעולם. ועכשיו הסיכום, כי הנה רחקיך יאבדו, הצמאת כל זונה ממך. ואני קרבת אלוקים לי טוב, שתי בהשם אלוקים מחסי לספר כל מלאכותיך. אז זה המזמור, כמו שאמרנו שיש לו מבנה די כאילו, מסודר, איזושהי חלוקה שראינו. לפני ששוב ניכנס לצד הרעיוני או לצד המחשבתי שעומד פה, יש כמה דברים שאפשר לקחת מתוך המבנה ומתוך הראייה הזאת של הצורה, כן, של דברים. אני חושבת שקודם כל באמת השימוש בכותרת, שאמרנו שהכותרת היא אך טוב לישראל, אלוקים לברי לבב, והסוף של המזמור שבעצם מתכתב עם ההתחלה בצורה די ברורה, שהוא אומר, ואני קרבת אלוקים לי טוב. אז זה הטוב שבהתחלה מתואר, כן, כהנחת יסוד, שטוב לישראל, אלוקים לברי לבב, בסוף הוא אומר, ואני קרבת אלוקים לי טוב. קודם כל יש לנו פה מעבר מאיזושהי כותרת סיסמה, אפילו הייתי אומרת, למשהו אישי. בהתחלה זה נאמר באובייקטיביות, הייתי אומרת ברמת הסטיקר, ובסוף זה נאמר כבר
תובנה, כן, כרגש של המשורר, משהו שכבר נאמר מתוך עצמו. וזה בעצם, אני חושבת, מסרטט לנו את כל מה שקורה פה במזמור בעצם, זה התהליך שהוא עובר, הוא עובר בתהליך של ידיעה, משהו שהוא ידיעה שכלית אולי הייתי קוראת לה, למשהו שהוא כבר ידיעה פנימית, משהו שהוא כבר יכול להעיד עליו בתוך עצמו. וזה הרבה פעמים דברים שאנחנו מאוד מתקשים בהם, זה הפער הזה בין לדעת משהו לבין איך אני בסופו של דבר אה, מרגיש את זה בעצמי בחיים שלי, ולא רק יודע את זה בראש, בשכל. וממש גם זאת הנחיה של התורה, והשיבות האלה לבביך, כן? וידעת היום, והשיבות האלה לבביך. צריך שהדברים יהיו ברמת השבה ללב, שיהיו בתוך הלב, וזה מה שקורה פה בעצם, זה התהליך שאנחנו נראה איך שהוא עובר בעזרת השם. עכשיו, זה שוב ברמת ההתחלה והסוף שהם דומים אבל שונים, זאת אומרת, מתכתבים. מעבר לזה אנחנו רואים שבעצם יש לנו הרבה את העניין של, באמת המשורר מדבר ואני, כן, אפשר לעבור על המזמור ולראות את הפעמים שזה מוזכר פה, שבמיוחד בסוף, כן, שהוא 3 פעמים יש את העניין של ואני בער ולא ידע, ואני תמיד עמך, ואני קרבת אלוקים איתו, אמרת ההתחלה, שהייתה ואני כמעט נטה יורדיי, כן, שופכו אשוריי, אז באמת היה ניגוד בהתחלה אז בעצם בגלל זה גם הפתיחה, שיש לנו מצד אחד איזושהי מחשבה שהמשורר יודע אותה, אבל הוא לא נמצא שם, זאת אומרת הוא מרגיש שהוא במקום אחר. האני שלו בתחושה אחרת, כן, ולא מצליח להזדהות עם הדבר הזה. אבל בסוף, האני שלו, הוא מצליח להבין את הטוב הזה ולהיות מחובר לטוב הזה. אז זה העניין של ואני, ולכן זה גם, יש פה, אני חושב שזה מזמור אישי, זאת אומרת שיש פה, ואולי שוב זאת אמירה על ספר התהילים כולו, שמקביל, אנחנו יודעים 5 תורה, 5 ספרי תהילים, שזה, התורה היא האמירה של הכלל יותר, והספר התהילים הוא באמת המקום של היחיד, המקום של היחיד בתוך הכלל, כן? בתוך הכלל ובהתמודדות עם הכלל ועם הידיעות האלה של הכלל. זה מבחינת הדבר הזה. עכשיו אם מסתכלים עוד על המבנה וגם על איך שהדברים כתובים, אז אנחנו גם רואים בהקשר הזה מבחינת התהליך של המשורר, זה שבהתחלה הדיבור על אלוקים הוא בגוף שלישי, זאת אומרת יש איזשהו מרחק כמו שתיארנו גם מהפער בין הכותרת לסיום, זאת אומרת יש איזשהו מרחק, הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא, זה כן, אכתוב ישראל אלוקים לדברי לבב, והדיבור שלו על אלוקים זה מרחוק, זה לא בפנייה ישירה, ועם ההתקדמות, זאת אומרת, בעיקר בסוף המזמור אנחנו עוברים כבר לדיבור ישיר, בהתחלה זה דיבור בגוף שני, הנה דור בניך בגדתי, כן, כאילו אם אמרתי אספרח מה, הנה דור בניך בגדתי, זאת אומרת, שוב זה לא דיבור, הקדוש ברוך הוא לא מוזכר ישירות, אבל אחר כך כבר השם בעיר צלמנתי בזה, ואחר כך יש לנו אני תמיד עמך, כן, בימות הייתי עמך, כן, כבר דיבור ישיר, ויש פה גם את העניין ששמות השם, שבסוף, בפסוק האחרון, מוזכרים 3 שמות. אני קרבת אלוקים אל טוב, שתי בהשם אלוקים, מחסי, כן, כאן השמות כאן בכתיבה זה שם אלוקים, אחר כך שם אדנות ושם הוויה. זאת אומרת, זה 3 שמות, 3 כינויים שמות בשם, שזה כבר ממש כאילו לסגור את זה מכל הכיוונים. את הקדוש ברוך הוא, אני כאילו משהו שממש חיבור ככה מאוד מאוד חזק, שמרגישים מתוך השימוש בשמות השם, שזה שוב מציין לנו את התהליך שהוא עובר. זה מבחינת זו, ומבחינת, כמו שאמרנו, המבנה הגדול, שגם ממנו אפשר בעצם להפיק כבר את הרעיון, חלק מהרעיון המרכזי, כמו שראינו שבהתחלה הוא פותח בקושי, זאת אומרת, בהתחלה הוא פותח, ואז הקושי, שזה בעיית הצדיק ורע לו, רשע וטוב לו, וכשמגיעים לצד של התמודדות, כן, לצד של התשובה שהוא מציע או מעלה, אז בעצם רואים שבתוך הדברים שלו יש חלוקה לשני חלקים,
שהחלק הראשון זה באמת שהרשעים בסופו של דבר עובדים, הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר משלם להם כגמולם, וכל הצלחתם היא הצלחה חולפת, כן? שזו תשובה שאנחנו גם מכירים אותה מזמורים אחרים, ממקומות אחרים, שהצלחת הרשעים היא זמנית. אוקיי? זו בעצם התשובה הראשונה שהוא מציע. התשובה השנייה שלו היא הנושא של קרבת אלוקים, שבאמת אנחנו עוד ככה נעמיק, אני נותנת כרגע רק את התשובה מלמעלה, אז התשובה השנייה באמת היא יש איזשהו משהו אחר שהוא לא במשוואה הזאת של השכר והעונש, והוא בעצם התשובה. זה החלק השני. ואנחנו רואים שגם בתוך התשובה שלו, מבחינת המבנה, יש שני חלקים, ושני החלקים האלה בעצם מצביעים על שני כיוונים אחרים של מחשבה. ואם נחזור לדבר האחרון במבנה, ומשם בעצם ניכנס קצת יותר לתוכן, שוב אמרנו, לעומק של הדברים, אז כשאנחנו רואים במבנה, אז עד פסוק ט"ז, אמרנו שזה החלק הראשון, יש את התיאור של המעשים של הרשעים, אני לא נכנסתי פה לפרשנות של המילים, ובאמת המזמור הזה יש בו מילים קשות קצת, וגם ביטויים יחידאיים. בכל אופן, מה שכן אפשר לומר בכללי, שרואים שהרשעים מאוד מאוד מצליחים, בצורה קיצונית אפילו, כן, יש כאן תיאור של יצר נכד ואיננו, זאת אומרת, ממש העושר שלהם משתפך החוצה, והם כולם טבולים בתוך העושר הזה, בתוך ההצלחה הזאת, וכמה שהם מרשים לעצמם לדבר בצורה חצופה ובצורה פוגענית, ובעצם התיאור שלהם הוא תיאור של אנשים יש בהם משהו שהוא המון גאווה והמון עליונות, המון התייחסות וגם אפילו רמיזות לחמאס כאלה, זאת אומרת להתנהגויות לא מוסריות וכל זה. זה לגבי תיאור הרשעים, ואחר כך התיאור של המשורר, של המחבר, שהוא מסביר את הקשיים שלו. כל זה אמרנו היה החלק הראשון. החלק השני כבר ראינו את הפתרון, ובין לבין, או את התשובה, ובין לבין יש את פסוק י"ז, שהוא בעצם אפשר לקרוא לו פסוק המהפך, או איך שנכנה אותו, עד אבוא אל מקדשי אל, אבינו לאחריתם. זאת אומרת, זה ברור שפה כאילו נעשה פתאום התקליט כאילו כבר הצד השני, ומה שגורם לזה זה זה. זה הכפתור שעליו אנחנו לוחצים, והדברים כביכול מקבלים שינוי. אז אפילו שברמת המבנה אנחנו יכולים לראות שהפסוק הזה עומד באמצע, בין שני החלקים, והוא בעצם, זה נקרא change, כן, הקלף המשנה, אז זה game changer. אז זה מהמבט שלנו, עד עכשיו כאילו הסתכלנו על זה יותר מלמעלה דרך המבנה, ועכשיו באמת אני רוצה להתייחס לנקודות שאמרנו שהמשורר מעלה אותן כפתרונות, כהתמודדות, כן, עם הקושי. עם הקושי הזה, שבעצם אולי רק צריך כאן לומר משהו לגבי הקושי שהוא מעלה, אז אמרנו שהעניין, סוגיה היא שצדיק ורע לו רשע וטוב לו, אני חושבת הייתי אומרת שבסופו של דבר, בשורש הבעיה זה של חוסר הבנה של ההנהגה האלוקית. זאת אומרת, כשאני רואה, כן, בהיגיון שלנו, אדם שעושה טוב צריך לקבל טוב, אדם שעושה רע צריך לקבל רע, זאת אומרת, יש איזשהו משהו בסיסי שאנחנו מחונכים אליו, שאנחנו מרגישים שהוא אפשר לקרוא לו המוסר הטבעי, אני לא יודעת. וכשהדבר הזה מתערער, שאנחנו רואים שזה לא עובד, אז זה מעלה אצלנו את התהייה, כאילו על ההנהגה האלוקית, על ההשגחה האלוקית, על הטוב האלוקי, כן, התחלנו עם איך טוב לישראל, וזה מערער. זה מערער את האמונה, את המחשבה שאיפה הקדוש ברוך הוא נמצא, ולמה הוא בעצם פועל בצורה שאנחנו לא מצליחים להבין אותה, כן? אנחנו לא מצליחים, כן, לראות איך זה מסתדר לנו. אז זה בעצם, הקושי הוא הקושי של ההבנה שלנו, ושל התחושה שלנו שהקדוש ברוך הוא פועל בצורה שהיא לא צודקת, ובצורה שהיא לא מובנת לנו.
זה בעצם הבסיס של הקושי, ושם ננסה לראות את התשובה, זאת אומרת, אמרנו, זו לא בהכרח תשובה, אלא איך המחבר, המשורר, מנסה לענות לבעיה. אז אמרנו שהפסוק הראשון שנותן לנו את המום הזה של המעבר, זה הפסוק י"ז, עד אבוא אל מקדשי אל, אבימה לאחריתם. וכאן אנחנו אולי צריכים, זו תשובה שמביאה את השאלה, כי מה התשובה פה, כן? זאת אומרת, מה הוא בעצם רוצה לומר? למה הביאה למקדשי אל היא זאת שגורמת לו לשנות את המבט, לשנות את הכיוון? ובהקשר הזה אפשר לראות כל מיני כיוונים. אני הבאתי פה כמה פרשנים שמתייחסים, ונאמר גם לגבי זה עוד כמה דברים. אז לדוגמה, ספורנו אומר, עד אבוא אל מקדשי אל, עד שבאתי להתבונן בכתבי הקודש. אבינה לאחריתם, ואז התבוננתי על אחרית רישי הארץ. זאת אומרת, ספורנו אומר בעצם, כן, הדברים בתורה, בנבואה, כן, שאנחנו רואים ששם, כן, יש עניין של גמול, שאנחנו יודעים שבסופו של דבר יש גמול, אז זה מה שמניח את דעתו, כן, זאת אפשרות אחת, בעצם להיאחז באמונה שנמצאת במה שמפורטת לנו בתורה ובנביאים, בכתובים. המלבים אומר, באתי בעיוני למקדשי אל, היינו, שהשכלתי מקומות המקודשים לאל, שבהם תקבל הנפש גמולה ועונשה אחר המוות. והשכלתי כל חיי העולם הזה אינם אחרית חיי האדם ומציאותו. כי עת תפשוט הנפש סמלותיה החומריים, בעת המוות תבוא אל מקדשי אל. ושם תחיה בחיים ערבים נצחיים טובים מחיים האלה. אז אבינה לאחריתם, ראיתי מה אחרית חיי הרשעים האלה שהצליחו ברשעם, אז ראיתי שהצלחתם פה הוא העונש היותר גדול להם. אז כאן בעצם הוא אומר שהמקדשי אל זה בעצם איזשהו אה, ביטוי שמתייחס לעולם הבא. זאת אומרת, מקדשי אל זה משהו שהוא המקום באמת שכבר, כן, ששם יש את עולם הרוח אולי, שלפי, איך שאני מבינה מה שהוא אומר, שאנחנו מבינים שהעולם הבא שהוא לא עולם, או שהוא לא עולם הגוף, הוא לא עולם החומר, שם הפרמטרים, כן, שנחשבים, שהמסמך שעל פיהם אנחנו, שדברים נקבעים, הם דברים שברוח ודברים שבחומר, ולכן הרשעים שם אין להם שם מקום, ומי ששם מקבל את המקום שלו זה אותם אנשים שגם במהלך חייהם, שבעולם הזה היו מחוברים לעולם הרוח, לעולם הקודש. Okay? זה בעצם התשובה שלו, שגם היא, זאת אומרת, היא בעצם נותנת לנו, אומרת, להסתכל על זה ממקום אחר. עמוס חכם בדעת מקרא הוא מביא, הוא מרחיב כבר את המושג הזה של מקדשי אל, הוא אומר ככה, מסתבר שמקדשי אל משמעותם המילולית היא בית המקדש, אבל המשורר כיוון לא רק לביאה אל בית המקדש פשוטה כמשמע, אלא להכרה פנימית עמוקה של שאיפה לקדושה של מעלה. וההכרה זו היא שלימדה את המשורר שהצלחת הרשעים אין בה ממש. אז פה הוא כבר אומר, בעצם להגיד עד אבוא למקדשי אל, זה הכוונה, עד שהגעתי בעצם לבחון את הדברים ממבט של עניינים של קדושה, שבאופן כללי כל עולם הקודש, כל מה שקשור לקדושה, זה מה כל השאיפה לקדושה, כמו שהוא אומר, זה הפריזמה, כן, שדרכה אפשר להתמודד עם הקושי הזה. כי במקום הזה כבר יש לנו עולם אחר, עולם מושגים אחר, ומזה אני באמת רוצה קצת ככה לצאת, שבעצם לבוא אל מקדשי אל זה לבוא, כמו שאמרנו, לבוא אל עולם הקודש, זאת אומרת העולם שהדגש בו המבט בו הוא מופנה למקום אחר, וכמו שגם ראינו קודם, גם בפירוש של המלבים שמדבר על העולם הבא והעולם הזה, אז בעצם זה הכוונה לעולם שהוא רוחני, זאת אומרת למושגים של רוח, של קודש, של חיבור לקדושה, של שאיפה לקדושה, והמקום הזה הוא מקום שכאילו הוא
הוא לא באותם מושגים של העולם הזה, של עולם החומר, ולכן גם כאילו אפשר, זה לא אותו דיבור, זאת אומרת, זה לא אותו עולם מושגים. אם ככה, לקחת את זה, לנסות ככה, ועוד ככה, מה שנקרא, ללוש את הדבר הזה, אז אם אנחנו לוקחים, כן, גם שעמוס חכם מזכיר, שבסופו של דבר, אולי בהבנה הכי פשוטה, הדבר למקדשי ארץ זה הביאה אל בית המקדש. ובהקשר הזה אני כן חושבת שיש הבנה שהמושג הזה לבוא לקודש, זה מתחבר לנו בעיקר עם הביאה לקודש שקשורה לדוגמה בשלושת הרגלים, כן, בעלייה לרגל, ו, ובעצם שם הביאה לקודש, גם בגמרא, שזה מובא גם בשני מקומות במסכת יומא, שמה שנעשה באותם זמנים של עלייה לרגל, מובא גם בהקשר הזה של הם מגללים את הפרוכת ומראים, כאילו לעולי הרגלים את הקרובים שהיו מעורים זה בזה, ואומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר ונקבה, במקום אחר במסכת יומא, שגם שם נאמר על לחם הפנים, מלמד שמגביהים אותו לעולי הרגל ואומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום שסילוקו כסידורו, שנאמר, לשום לחם חום ויום ילקחו. זאת אומרת, מה שנעשה, נכון, אנחנו מכירים את המושג של לבוא לראות ולהיראות, זאת אומרת שבעלייה לרגל אנחנו באים להראות את עצמנו, כן, זאת אומרת אנחנו מראים את עצמנו לפני הקדוש ברוך הוא, ואנחנו גם באים לראות, עכשיו אפשר לראות את השכינה, כן, אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא, אבל מה אנחנו בעצם רואים, זאת אומרת מה עם ישראל רואים כשהם באים לבית המקדש, מראים להם את הקרובים שמעורים זה לזה, ומראים להם את הנס שנעשה בלחם הפנים, שסילוקו כיום לקחו, זאת אומרת שהוא נשאר חם, את הנס הזה של לחם הפנים, וכל זה, הכותרת של זה, זה ראו חיבתכם לפני המקום, זאת אומרת, מה שהאדם יוצא ממנו, כן, אחרי העלייה לרגל, זה עם זה, זאת אומרת, הוא לוקח אם דיברנו על סיסמאות, על כותרות, הוא לוקח איתו את המשפט הזה, את ההבנה הזאת בלב, בתקווה שזה מגיע להבנה בלב, של ראו חיבתכם לפני המקום. זאת אומרת, את אהבת השם. בעצם האדם שעלה לרגל, אז הוא מתחבר מצד עצמו, בצורה אפילו חושית, כן, בצורה של המחשה של אהבת השם. שהוא יוצא והוא לקח איתו, הוא בא עם הקורבן, אבל הוא חוזר בתרמיל שלו, בשק הזה שלו, הוא לוקח איתו את המטען הזה של אהבת השם, שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, וזה בעצם הביאה אל מקדשי אל, זה לבוא אל התובנה הזאת, זה לבוא אל המקום הזה של אהבת השם. זה מפה אני בעצם רוצה לראות איך בעצם הרב מדן אומר את זה, הוא אומר את זה באיזשהו סרטון שאני ככה תמללתי כמה מילים ממנו, זה מופיע ברשת בשיעור קצר שלו לתהילים ע"ג, הוא אומר ככה, הוא מגיע לבית השם, כן, האדם, זאת אומרת, הוא מסביר איך הפסוק הזה בעצם, כמו שאמרנו, מה התשובה שלו, איך זה מתמודד עם השאלה. אז אומר האדם, כן, הוא מגיע לבית השם, פתאום מתברר כי הוא לא מקבל תשובה. כשהוא מגיע לבית השם, מתברר לו שהוא לא צריך תשובה. הביטחון, כשהוא מגיע למקדשי אל, הוא כל כך גדול שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו, שלפתע הוא לא צריך בכלל תשובה. ברור לו שהקדוש ברוך הוא נוהג במכונית. ידו בטוחה. הוא יגיע בסופו של דבר ליעדו, גם אם יש רגעים שנראה שהמכונית מטלטלת בין תאומות. יש כאן נהג שיודע בדיוק לאן להגיע, והביטחון הזה די לו. אז כמו שאמרנו, לבוא למקדשי אל זה לבוא אל המקום שאתה מוגן, אתה אהוב, אתה שמור, כן, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. זה בעצם הביטוי של לבוא למקדשי אל. ומהבחינה, ובהקשר הזה אני רוצה לפתוח איזשהו קצת, כן, כאילו משהו כללי שקשור בדבר הזה שאני חושבת שהמזמור הוא דוגמה לו. זאת אומרת, בעצם שפת אמת מביא בשם סבא שלו, חידושי ערים, הוא מביא בכמה מקומות איזשהו כלל, אפשר לקרוא לזה, בכל
המאמץ, כן, וכל ההשתדלות שאנחנו עושים כשאנחנו באמת נגעים בשאלות רוחניות, בשאלות של רוחב, בשאלות רצונות, כן, של קדושה, של רוח, בעצם כשיש לנו שאיפות ועבודה, עבודה בצד הרוחני, בצד של התקדמות בעולם הזה של הרוח. הוא אומר בעצם יש לנו בעולם הרגיל, בעולם החומר, יש לך מה שנקרא יחס שווה או יחס שאתה עושה דבר, אז התוצאה תהיה בהתאם למה שהשקעת, למה שפעלת, כן? בעולם הרוח, הוא אומר, זה שונה. זאת אומרת, יש לנו, הכלל הוא, יגעת או מצאת תאמין. והוא אומר בעצם, הרי יגעת והמצאת, יש בהם צד של סוג של סתירה אפילו, כי יגיעה זה משהו שאני עמל עליו, שאני מתאמץ, שאני עושה בשבילו, ומציאה זה כאילו, לא עשיתי שום דבר שזה, כי כן, מציאה היא מגיעה לנו בהיסח הדעת. אז לכאורה, שוב, בעולם הזה של העבודה הרוחנית, יש לנו את הצד של היגיעה, שהיא כן העבודה של האדם, אבל ההבנה היא שמה שתקבל הוא בגדר מציאה. והוא בגדר מציאה מהבחינה הזאת שאתה לא משפיע עליו כאילו בצורה ישירה, אלא באיזושהי צורה עקיפה. זאת אומרת, אתה צריך את המאמץ, אבל מה שתקבל, אתה לא תגזור אותו בצורה ישירה מתוך זה, אלא זה כאילו בא ממקום אחר. בעיניי זאת הדוגמה, מה שראינו כאן. האדם מפנה לקדוש ברוך הוא את הקושי שלו, ומתפלל, וכן, ואומר, כן, מציף את זה, מביא את זה לקדוש ברוך הוא, ומנסה להבין, ורוצה לדעת. אבל התשובה היא לא תשובה שהיא כאילו קשורה בצורה ישירה להתמודדות, לדרך שהוא מעלה, לקושי הישיר, אלא זו תשובה שכאילו באה ממקום אחר. ואם הבאתי פה דוגמאות של עשרת הנביא, הוא מביא את זה בהקשר של התורה עצמה, של לימוד התורה, ובהקשר לדוגמה של עשיית המנורה. כן, יש גם איזה משהו שאומר שכשאתה רוצה כאילו להתקדם מבחינה רוחנית, אז אתה תעשה את העבודה שלך, אבל מה שיקרה זה עולם אחר, זה נפתח לעולם אחר, זה לבוא למקדשי אל, במובן הזה שאתה אתה מקבל שם משהו שהוא הוא לא במושגים שאתה עבדת בהם, כי כבר זה כאילו נתינה כזאת מלמעלה, זה איזשהו משהו אלוקי. ואני אומרת, אני אפשר לקרוא כאן דוגמה לזה, באמת בהקשר של מתן תורה, שבפרשת יתרו הוא מדבר על המדרש שאומר שעל משה, שנדרש עליו הפסוק לקחת מתנות באדם, במדרש לקחת מתנות באדם, אז גם פה יש לנו לקחת ומתנות, זאת אומרת משה לוקח, אבל זה בגדר מתנה. אז מה זה לקחת מתנות באדם? אמר אבי זקני, מורי ורבי, זיכרונו לברכה, פירוש על מה שכתוב, יגעתי ומצאתי. פירוש כי אי אפשר לזכות על ידי היגיעה רק בדרך מציאה. פירוש כשהקדוש ברוך הוא רואה יגיעת האדם לשם שמיים, נותן לו במתנה. וכולי ודברי פי חכמכם. ויש לפרש כאן כי בוודאי האדם מצדו צריך ליתן כל נפשו ומאודו בעבור התורה. ומכל מקום אין צריך לתת מעות כעיקר הרצון. ומי שיש לו זה הרצון, באמת אדרבה נותנת לו התורה חיים בעולם הזה ובעולם הבא. זאת אומרת, מה שראינו, הצד האנושי, הצד של האדם, היגיעה, כמו שאומר, צריך לתת את כל נפשו, כל מאודו. אבל מה שהוא יקבל, זה משהו שהוא פשוט כאילו לא, אתה לא מקבל את זה באותו מטבע, כאילו זה איזשהו משהו אחר שהוא בגדר מקדשי אל, כן, הדבר מקדשי אל, אבינו לחלוטין. יש פה דוגמה לזה ממקום אחר, אבל לא נקרא אותו כרגע. וזהו, וזה בהקשר של לראות את מה זאת התשובה הזאת. אז עכשיו, אני כן רוצה לומר עוד אפשרות, זאת אומרת, ומכאן נעבור לחלק השני שראינו של המזמור, שנראה לי שגם הפסוק הזה עצמו, שגם ראינו אותו כמהפך, אבל הוא גם סוג של כותרת להמשך. זאת אומרת, המושג עד אבוא למקדשי אל, בעצם זה מכיל בתוכו כבר את מה שהמשורר עכשיו רוצה לומר, בהמשך שהוא מסביר את הדרך של כן, את הדרך ההתמודדות, ובעצם יותר מה שנאמר בסוף המזמור, ואני קרבת אלוקים לי טוב. זאת אומרת, המקדשי אל, לבוא למקדשי אל זה לבוא אל הקודש, אבל זה לבוא, וזה בעצם להתחבר לקודש.
כן, לבוא, כאילו, את הביאה, ההתקרבות, העליות שם. ואז הוא באמת מסביר את זה. הוא מסביר את זה בהמשך, בפסוקים של החלק האחרון של, אולי החלק הלפני האחרון, של כ"א עד כ"ו, שם זה הפירוט של מה זה הלבוא לקודש, מה זה הלבוא, מה זה לחבר את עצמי לקודש. ושם בעצם הוא אומר, ואני בער ולא ידע, בהמות הייתי עמך, ואני תמיד עמך אחזת ביד ימיני, זאת אומרת, הלבוא אל הקודש זה להרגיש שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתנו, כן, ואנחנו מרגישים לכם הקדוש ברוך הוא מחזיק ביד שלנו, בעצתך תנחני, ואחר כבוד תיקחני, מי לי בשמיים וימך לחפצתי בארץ, כלה שארי ובבי צור ולחלקי אלוקים לעולם. זאת אומרת, כלומר, הפסוק הזה, פסוק י"ז, הוא בעצם הכותרת של ההמשך של התחושה הזאת שאני נמצא עם הקדוש ברוך הוא, ומה זה אומר? זאת אומרת, זה האמונה בהשגחה, האמונה בזה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, ההנחיה האלוקית. ופה בהקשר הזה אני באמת רוצה לראות את המשמעויות של הדבר הזה, של הקרבה לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, איך באמת אנחנו יכולים לראות את זה בחיים. זאת אומרת, זה שוב להעביר את זה מרמת הכותרת מרמת הסיסמה, כן, מרמת המשפט לרמת החיים. אז המשורר כאן נתן לנו כמה דברים שאנחנו יכולים להבין מהם איך זה באמת בא לידי ביטוי בחיים. אז הפסוק, אחד הפסוקים שאני רוצה להתייחס אליו, זה מה שאומר, בעצתך תנחני ואחר כבוד תיקחני, פסוק י"ד, ופה עמוס חכם גם מסביר בדעת מקרא, בעצתך תנחני, היא הודיה שהמשורר מודה להשם שסייע בידו להכיר את האמת. נתת בקרבי עצות טובות ללכת בדרך שאתה רוצה בה. תנחני משמע תורני את הדרך, וכן הורני השם דרכך ונחני ברוך מישור, ויסוד הדברים האלה בתורה, והשם הולך לפניהם להנחותם הדרך. ועוד במשמע בעצתך תנחני, שעץ הדבר שהיה המשורר נבוך בשפתותיו, היה בעצת השם, שהביאו לידי כך, כדי שלבסוף יתחזק באמונתו וידבק בהשם. אז יש לו פה כמה נקודות באמת מאוד מאוד, מאוד ככה עמוקות. קודם כל הוא אומר תנחני הכוונה שהקדוש ברוך הוא, נחה אותנו, הקדוש ברוך הוא בעצם מוליך אותנו. כן, הקדוש ברוך הוא משליח ומוליך אותנו. אבל יותר מזה הוא אומר, בעצתך תנחני, זה שגם פה, הוא הביא את הדוגמה של המזמור, אבל יכול לקחת את זה בכל עניין בחיים. הוא אומר, בעצם פה הוא מזהה כאילו, את החוכמה האלוקית שמה שעבר עליו זה שהוא נכנס לאיזושהי מבוכה, כן, איזשהו קושי מאוד גדול, ממש ערעור כביכול של האמונה. היו מקומות שהוא חוסר הבנה, אמרנו, המקום הזה של השאלה, של הקושי, הוא אומר, והוא אומר, עצם זה היה העצה האלוקית, זה שהאדם יעבור דרך איזשהו קושי, ומתוך הקושי הוא בעצם מגיע לאמונה יותר חזקה, הוא מגיע להתחזקות, לעלייה. הוא אומר, זה בסוף שלו, בסוף יתחזק באמונתו וידבק בהשם. זאת אומרת, הוא בעצם מראה איך כל מה שעובר עלינו, זה הכל מושגח, וזה הכל במטרה באמת לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה העניין של בעצתך תנחני. ויותר מזה, אני רוצה ככה לקחת את הנקודה הזאת של ההליכה אחרי הקדוש ברוך הוא, כן, ההנחיה של זה שאנחנו צריכים, שאם אנחנו רוצים להיות במקום של קרבת השם, זה בעצם להיות במקום שאנחנו פתוחים לשמוע את העצה האלוקית. זאת אומרת, בעצתך תנחני, את המקום הזה שאנחנו מחכים, פותחים את עצמנו לשמוע, כן, מה השם אומר לנו. ובהקשר הזה הבאתי באמת את מה שמביא רבי נתן על סמך תורה של רבי נחמן, בעניין של מה שמכונה ברוסטר ותורת הרמזים, או יש לזה מאוד דרכים, עוד שמות, אבל הרעיון הוא שהאמונה, זאת אומרת קודם כל הבסיס הוא האמונה שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מדבר אלינו ונותן לנו עצות, ושאנחנו צריכים
לשמוע. זאת אומרת, אנחנו צריכים לפתוח את עצמנו, לשמוע את העצות האלה, לשמוע את הדיבור האלוקי עליהם. ופה זה מופיע קטע מליקוטי עצות, אמרנו שהוא מבוסס על ליקוטי מוהר"ן קמא נ"ד, שהוא אומר, צריך האדם להסתכל מאוד על דרכיו ולהסתכל ולהתבונן היטב על כל הסיבות והעניינים שהשם יתברך מזמין לו. מתגלגל עמו בכל יום ויום. כי כל יום ויום יש בו מחשבה, דיבור ומעשה משונה מחברו, וצריך שתדע שהשם יתברך מצלצל לבקותו מאינסוף עד אין תכלית, עד נקודות המרכז של העם הגשמי שהאדם עומד עליו, ומזמין לו, לכל אדם, מחשבה, דיבור ומעשה לפי היום, ולפי האדם, ולפי המקום. הוא מלביש לו ומזין כדי לקרבו לעבודתו. וכן צריך האדם להסתכל על כל זה, להגדיל דעתו ושכלו, להסתכל ולהתבונן על כל המחשבה, דיבור ומעשה שהשם יתברך מזמין לו בכל יום ויום, להבין מהם הרמזים שהשם יתברך מרמז לו בהם, להתקרב אליו בכל פעם, מכל מקום שהוא. כי בכל העניינים ובכל המשא ומתן ובכל הדברים שבעולם, שהשם יתברך מזמין לאדם בכל יום ויום, בכולם יש בהם רמזים פרטיים, שהוא יתברך מרמז לו לאדם בכל פעם להתקרב אליו. וצריך להגדיל דעתו להסתכל על זה היטב. אז הדרך שמציע פה רבי נתן, שוב על פי התורה של רבי נחמן, זה להסתכל ובעצם לשמוע, להיות פתוחים ולהבין איך דברים שאנחנו רואים, כתובים, שומעים, אפילו מחשבות. כמו שאמרת, זה בדיבור מחשבה ומעשה שעוברים אצלנו, שמגיעים אלינו במהלך כל יום, כל החיים, הם בעצם הדיבורים של הקדוש ברוך הוא אלינו, הם בעצתך תנחני. והצורה הזאת של החיים, הצורה הזאת של ההתבוננות והשמיעה, זו צורה שבעצם מביאה אותנו לקרבה לקדוש ברוך הוא, כי אין לנו דרך בעצם, אם אנחנו לא נפעל ונפתח אצלנו את המקומות האלה, אז אנחנו נשאר רחוקים. נשאר, לא נצליח להגיע למקום של הקרבה, כי בעצם לא נפתח כאילו לא נדליק את המכשיר שמיעה שלנו שמאפשר לנו לשמוע, ועל ידי זה להתקרב. אז זה בעצם, אני לוקחת את העניין הזה של בעצתך תנחני בשני הפירושים האלה, בשני ההיבטים האלה שראינו, שנביא עמוס חכם ומה שראינו ברבי נחמן. ועוד נקודה שהיא קשורה לנקודה הזאתי, שוב זה הדרך, לפתוח את התדרים האלה של איך אני בעצם יוצר, איך אנחנו בעצם יוצרים אצלנו, קרבת אלוקים, את אני קרבת אלוקים לי טוב. שוב, זה מחייב אותנו להיות, קצת לפעול, ובעיקר להיות במקומות של תודעה, של מחשבה, שהם מכוונים לשם. ועוד דרך שאני גם מביאה אותה מתורה של רבי נחמן, מתורה של רבי נחמן, קשורה בתפילה. כי בעצם הדרך שלנו לקרבת אלוקים היא עוברת הרבה דרך המקום הזה של התפילה. גם התפילה של 3 פעמים ביום, הקבועה, וגם, ואולי לא הייתי אומרת בעיקר, אבל גם חלק מרכזי זה תפילות אישיות, ותפילות שיש בהן את הצד לא הצד המסודר של התפילה. אבל המקום של התפילה הוא המקום שלנו, של ההתקרבות, ולכן יש עניין קצת לשנות את המבט על התפילה, כי בסופו של דבר אנחנו מסתכלים, אנחנו בחיים שלנו, התפילה היא תפילה של אנחנו מתפללים, אנחנו מוציאים את המילים מהפה, ועל פניו אנחנו לא מקבלים תשובה. זאת אומרת, זה לא כמו שאני מדברת עם בן אדם, אז יש לנו דו-שיח, כן, אני אומרת, והאדם השני מגיב, עונה, מתייחס. פה כשאנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו, לכאורה, אנחנו אומרים, ואנחנו לא מקבלים תשובה, לא בשפה שאנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים תשובה. רבי נחמן אומר שדווקא התפילה היא בדיוק המקום, או אם אפשר להגיע על ידה, כן, למקומות של תשובה, של לשפוט את הקול של השם דרך התפילה. והוא יוצא לכל זה מתוך, חלק מזה זה מתוך אחד הפסוקים שלנו במזמור, פסוק שאומר, תלה לבבי, שיהיו לבבי, צור לבבי, חלקי אלוקים לעולם. עכשיו, הפסוק הזה עצמו, אז הוא מתפרש בכמה אופנים, ראיתי שני כיוונים מרכזיים, כלה שהריעו לבבי, הכוונה אפשר להגיד כלה, זה מלשון כליות, זאת אומרת זה מתכלה. הבשר
והלב, כן, האיברים, הגוף מתכלה, אבל יש משהו אחר, שתצור לבבי וחלקי אלוקים לעולם. זאת אומרת, יש איזשהו מקום שהוא נצחי, כן, שהוא מחובר לקדוש ברוך הוא, והוא נצחי. זאת אומרת, זה אחד מול השני, או שאפשר לראות את המילה קלה ככלות, כן, לכלות הנפש, רצון. זאת אומרת, כולי משתוקק לקדוש ברוך הוא, קלה, כן, גם הבשר וגם הלב שלי, כולם שואפים לקדוש ברוך הוא, כי הוא צור לבבי וחלקי, כן, כי הוא בעצם, הוא נמצא בתוכנו, כן, הוא בעצם החלק שנמצא בליבנו. ומפה באמת רבי נחמן אומר, יש לו מושג שחוזר בכמה מקומות, שהוא אומר שבעצם האלוקות היא בלב, זאת אומרת שנקרא פה אחד מהמקומות, ודווקא זה מובא מתוך המזמור של כ"ז, לך אמר ליבי, בקשו פניי, כן, פניך אשר מבקש, אז שם הוא אומר, זה נמצא בנקודי מרן קל"ט, הוא אומר, אה, פירש רש"י בשליחותך, כן, לך אמר ליבי, בשליחותך אמר ליבי. זאת אומרת שהלב מדבר בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, הלב הוא כאילו השליח של הקדוש ברוך הוא לאדם. ועכשיו זה מה שאמרנו קודם, כי עיקר האלוקות בלב. כמו שכתוב, צור לבבי. כן, שהקדוש ברוך הוא צור לבבי. הוא בעצם, כאילו, בלב יש משהו ממש ממש פנימי, שהוא הצור לבבי, והמקום הזה זה המקום ששם יש את החיבור לאלוקות. כמבואר אצלנו במקום אחר, ומי שהוא בר לבב, בבחינת וליבי חלל בקרבי, יוכל לדעת עדות, על ידי מה שהלב אומר, שהוא דברי השם ממש. וזהו, לך אמר ליבי, בקשו פניי, לך בשליחותך כנ"ל. כי מה שהלב אומר, הם דברי השם ממש כנ"ל והבן. אז זה קודם כל התפיסה הכללית, מה שיש לנו, כאילו אנחנו שומעים, קולות הלב שלנו הם בעצם, יש בהם צד, והמקומות מאוד מאוד פנימיים, וכמו שהוא מתאר אותם גם, שיש זיכוך וטהרת הלב, הם בעצם שמיעת קול השם. ובמקום אחר, אחר כך, במקומות אחרים שהבאתי פה, אז הוא מסביר את התפילה, שאנחנו בעצם, כשאדם מתפלל מעומק הלב, כן, כשאדם בעצם בתוך התפילה, יש בו התעוררות של כוונה, של, כן, של התרגשות בתפילה, שהמקום שבעצם הוא מכניס את החלק שלו בתפילה, מה זה בעצם הדיבור האלוקי אליך. זאת אומרת, כשאתה, בהתרגשות, התפילה שלנו מקבלת את הפן האישי הזה, את המקום המתרגש והמכוון בצד האישי, זאת ההתעוררות, זה כבר, אתה צריך להקשיב לזה כך, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא שלח לך, זה והדיבור של השם אליך, אוקיי? אז נקרא את זה, גם פה בתורה ק"ו. כי מה שמדברים בינו לבין קונו הוא בחינת רוח הקודש, וכן כל אחד לפי בחינתו הוא בחינת רוח הקודש, שכל הדברים שהלב אומר הם דברי השם יתברך ממש. וצריך לחדש תמיד, לבקש בכל פעם בתחנונים ודברי ריצויים חדשים, ולזכות לזה צריך טהרת הלב, וטהרת הלב הוא על ידי שמתלהב ובוער ליבו להשם יתברך. ובמקום אחר, אני חושב, אני לא אקרא פה את כל הקטעים, אבל מביא רבי נתן, שבעצם לפעמים יש לנו ממש קושי, כאילו אם אדם ניסה פעם לעמוד דווקא, לפעמים דווקא כשאנחנו מאוד מאוד רוצים להתפלל, להתפלל בתפילה אישית, או באמת מאוד להתכוון דווקא, אז יש לנו איזשהו מחסום, או איזושהי תחושה שאנחנו לא מצליחים בכלל לבטא את עצמנו ולומר, אבל דווקא שם ככל שהאדם יותר יפעל, לעבוד על עצמו, כן? להשתדל בדבר הזה, אז המקומות האלה שנפתחים הם שוב, הם הדיבור שהקדוש ברוך הוא בורא, זאת אומרת בורא ניב שפתיים, שהוא בורא את הדיבור שלנו אליו, אבל עצם היכולת שלנו לומר את זה, להתעורר במובן האישי, לומר את התפילה האישית, זה הקדוש ברוך הוא שלח לנו. כל זה זה הרעיון שבכל הדברים האלה זה השימת לב, זאת אומרת, זה שימת הלב לזה, שקורה במצבים האלה, אז אנחנו קצת צריכים להתעורר לשים לב לזה. אם שמנו לב לזה, אז שאלנו את כל השם שמדבר אלינו מתוך התפילה שלנו עצמה, כן? אוקיי, אז קצת טיפה הפוך על הפוך,
אבל ככה לפחות מבין רבי נחמן מברסלב ורבי נדל שמביאים את הדברים. שוב, אני לא אקרא את החלק הזה של הבורא בשפתיים, אבל עוד דבר אחרון בתוך הדבר הזה, זה שגם פה רבי נחמן אומר בשיחות הר"ן, זו מובא שגם פה כשאדם מגיע בתפילה לאיזושהי התלהבות, לאיזושהי התרגשות גדולה בתפילה, גם כן שישים לעצמו כאילו מכוכבית, או עכשיו הקדוש ברוך הוא כאילו נתן לי, הקדוש ברוך הוא נמצא כאן באיזשהו מקום, מפעיל אותי ופועל בי ושולח לי, והוא אומר את זה ככה, בזה שהאדם מתלהב לפעמים בתוך תפילתו, הוא מתחיל להתפלל בהתלהבות בחשק גדול לתפילתו שגבוהה ומרוצה בפיו, זהו אורו השם יתברך בעצמו כביכול שנתלבש בו, וקורא אותו לעבודתו יתברך. כי זה ההתלהבות שהאדם מתלהב בתפילתו, זה בחינת השם יתברך בעצמו כביכול בחינת הוא תהילתך והוא אלוקיך. שהוא יתברך הוא בעצמו התהילה והתפילה. אז פה בעצם הדרך שאנחנו ראינו, כמו שראינו בחלק, בהצעתך תנחני, אז גם פה התפילה שהיא תפילה שאנחנו רואים בה לא דיבור שלנו רק אל השם, אלא גם דיבור של השם אלינו, זה מביא לקרבת אלוקים, זה מביא לבוא למקדשי אל. אז אני אסכם את זה ממש בחלק מהמאמר של רחלי ויינשטוק, שהיא בעצם, במאמר הזה יש חלק מהמקורות שהבאנו פה, היא אומרת ככה, ההבנה הזו של תורת ברסלב מאפשרת ליהודי להבין שמתרחש כאן דיאלוג סמוי. אתה מפנה לבך אל השם, והוא משיב לך בתוך המילים שלך. אם תבין זאת, תוכל לחוש קשר דו-צדדי, ולחוות התגלות חיה ונושמת. התגלות אלוקית חיה ונושמת. תודעה זו פותחת לפני היהודי צוהר להבנה שמה שמתרחש בעת ההתעוררות הוא מעבר לעצמו. שיש ברגע התפילה משהו מעליו, שמדבר עליו באמצעות מה שמתרחש בתוכו באותו רגע, וביכולתו לבחור אם להאזין להתרחשות זו. כאשר מתרחש רגע זה, עלינו להיות ערים לכך שזו התגלות, מתרחשת בתוכנו. אנחנו מכינים ליבנו, מלמעלה נשלחת אלינו התגלות ברגע הזה. אז כל המבט הזה שאנחנו ניסינו ככה לתת למזמור הזה, שבעצם הכותרת שלו בעיניי באמת, ואני קרבת אלוקים לטוב, זה שהטוב האמיתי, זה שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, כשאנחנו פותחים את עצמנו, לשמוע איך הוא נמצא איתנו, לקבל ממנו את הרמזים, לקבל ממנו את הדיבור, ולהבין שהוא נמצא איתנו. ואז התשובה שלנו היא לא תהיה תשובה של, כמו שראינו קודם, של יגעת או מצאת, תאמין, זה תהיה תשובה שאנחנו שואלים את השאלות, אנחנו מפנים את התפילות, ואנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, אבל התשובה שנקבל היא משהו אחר. אבל חשוב לדעת שיש לנו את הקדוש ברוך הוא שנתן לנו תשובה, והיא הרבה יותר גדולה ממה שאנחנו בכלל חשבנו שנוכל לקבל. כן. זה בעצם הנקודה. זהו, תודה.